שוקולד, גלידה. מתוק, נכון. אז הנה, אלעד כבר הכין לנו פה את הקומבינציה. שמנו פה, דרך אגב, גלידת ריבת חלב, שמתי שמנת, שמנו יוגורט, אלעד בעצם שם. ערבבת יפה, יפה מאוד. וקוקוס אתם אוהבים? אני אוהבת. קוקוס זה החיים. אז אנחנו עכשיו ניקח פה קוקוס. יש פרי שאתה לא אוהב? לא, באמת אני אוהב הכל. אני זורם, אני באמת זורם. אוקיי. והנה, נשים פה את הקוקוס. דרך אגב, לילדים אפשר גם לשים סוכריות צבעוניות. זה פחד של ההורים. למה? כי זה מתפזר. עם הלכלוך, יש עוזרת, מזמינים עוזרת. זיו מנור, בשוטים האחרונים תגיד לנו בדיוק איך להשיג אותך. קבל כתר גנז' מכל הלב, כתר קוקוס מכל הלב, קבלו הצגה, גם פה יש לנו אריזה יפה. זיו מנור בגוגל, בפייסבוק, סדנות צ'קים למבוגרים, לילדים, כיף לשמח את כולם, כיף לראות את כולם שמחים ונהנים. וזה נותן השראה לראות את האנשים פשוט שמים את הדברים שלהם בצד ופשוט נותנים את השמחה שלהם באירועים. לחיים. איזה ציור. בחייכם. זיו מנור, תודה רבה. תכף אתי מסתכל, השף תהיה כאן ונדבר איתה ונראה כל מה שעובר עליה שם. כבר נשוב. גם אוכל השיח.